בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים לדבר על זהותו של משיח. שהוא יהיה בעל תשובה ולא צדיק מבטן. הצדיקים שנבראו בעולם וזכו להגיע למשיח, הם נבראו כאשר הנפש, רוח, נשמה שלהם מובנית. זאת אומרת שיש להם טהרת המחשבה, אבל אין להם תיקון המידות. הם נבראו כביכול בעולם הבריאה, שנפש, רוח, נשמה שלהם, אהבה מסותרת כנגד האבות, גלויה, שהם לקיים מחטא צדת, ולכן הם זוכים לאמת מפי השם, ולא זכו להיות מתוקנים במידותם. אז עבודה שלהם היא מתחילה כבר מתיקון חטא צדת, שהם נבראו מתוקנים, וכל מה שנשאר להם זה לעלות מעל סדר השתלשלות, לגלות את החוכמה, את הבינה, ואז להתחבר לזעיר אנפין, לתקן את המידות שלהם, והם זוכים למשיח. אבל הם לא זוכים להיות הגואלים הכלליים. למה? כי אין להם סייעתא דשמיא משמיים. הם זוכים למשיח כאשר היצר הרע עדיין בתוקפו בלב האדם, ומחוץ ללב, בארץ. ולכן כל הצדיקים שהיו משיחים בדור שלהם לא זכו לגאולה האמיתית והשלמה, להיות המשיח הכללי, כי לא היה להם סייעתא דשמיא מהקדוש ברוך הוא, שנאמר את רוח הטומאה אוויר מן הארץ בזכריה, ורק אז מכירים בהם כמשיח ומתבטלים אליהם. אז נמצא שהרבה משיחים היו, ועולם כמנהגו נוהג, העולם לא התערב, ולכן לא הייתה גאולה. אבל בעל תשובה שנולד בעולם העשייה ולא זכה לעשיית הדשמיה הזאת להיברה שהוא נקי מחטא צדת וזכה לעשות את התיקון של נפש, רוח, נשמה, לעבור את עולם העשייה, לעבור את עולם היצירה, לעבור את עולם הבריאה, להילחם עם המדמה שלו בשלושת העולמות האלה, לגלות את יעקב, ואז השם עוזר לו, השם עוזר לו, שעוזר לו לתקן את המידות, ואז המשיח הזה זוכה למתנת שמיים, זוכה שהקדוש ברוך הוא יתערב בעולם, ויעביר את רוח הטומאה, וייתן לכולם דעת, מלא הארץ דעת את השם, כמים להם מכסים. ולכן, המשיח יהיה דווקא בעל תשובה, ולא צדיק. אבל בעל תשובה, זה מתחיל כרשע, או רשע ורע לו, או רשע וטוב לו, מגיע למעלת בנוני, מגיע למעלת צדיק ורע לו, מגיע למעלת צדיק גמור, חסיד וקדוש. ולכן, הקדוש ברוך הוא לא גאל עד היום. שני דברים הקדוש ברוך הוא מקבל בזה, שהבעל תשובה הוא משיח. אחד, הוא יכול לגלות לאנשים בשכל מאוד נמוך, את החוכמה המאוד גבוהה, בגלל שהוא בא מלמטה למטה, ועולה למקום הכי גבוה. צדיקים, מאחר והם באו מעולם הבריאה, זאת אומרת, הכי נמוך, שהם יכולים להוריד את החוכמה, זה לעולם הבריאה. לא דומה בן של מלך, שבא מהארמון, והלך לשוק, לבן של שוק, שעלה מהארמון, וחזר לשוק. הבן של שוק יכול לדבר בשפת השוק עם האנשים, הבן של המלך מדבר בשפת הארמון, זה שתי שפות שונות. ולכן מאוד מאוד קשה להשיג את החוכמה של הצדיקים, שהמקום הכי נמוך שהם הורידו את החוכמה שלהם, זה עולם, לעולם הבריאה. שתיים, הבעל תשובה שמתגלה במקום שהחוכמה האלוקית מאוד מוסתרת, היצר הרע זה לא אותו יצר הרע. כי היצר הרע, ככל שהזמן עובר, החושך מתגבר, אבל היצר הרע נהיה יותר חזק. זאת אומרת, מה שמתבקש מבעל תשובה לעשות בדור של משיח, זה לא אותו בעל תשובה שעושה בדור של תנאים. כי בדור של תנאים, האמת גלויה. בדור של בעל תשובה, דור של משיח, האמת נהדרת. ולכן הרבה הרבה יותר קשה. והיצר הרע שמתמודדים איתו, זה לא אותו יצר הרע. פה שמן תאווית הקסיטה,
שם הוא עדיין רזה, היום הכיסוי הוא מאוד גדול. ולכן המשיח יהיה בעל תשובה. וזה שנאמר, ראה הקדוש ברוך הוא, שצדיקים מועטים עמד ושתלן בכל דור ודור. בגלל שלא היו צדיקים, השם שתל אותם. ומאחר והוא שתל את הצדיקים, אין להם רשות לגלות סודות. למה? כי הם קיבלו במתנה את הנרן. הם לא זכו בזה מדעתם. ולכן לא ניתנה להם הרשות לגלות. אבל בעל תשובה, שהוא זכה, הוא יכול לגלות כל מה שהוא רוצה. כי הוא זכה בכוחות עצמו. בדיוק מאותה סיבה שאשתו של לוט לא יכלה להסתכל על המלאכים שהחריבו את סדום, כי היא לא עשתה כלום מעצמה. בעזרת השם שנזכה להתגלות האמיתית והשלמה בכל לב של יהודי, תכף ומיד, לביאת משיח גואל צדק. אמן ואמן.